הגמרא בסנהדרין צדיק וב כותבת שבית חדש לא בונים משרידים של בית ישן. אני אחד שזכיתי להתעסק בבניין לפני שחזרתי בתשובה, וגם שחזרתי בארבע שנים הראשונות שלי עדיין עם כיפה וזקן, ולמדתי והתפללתי והייתי לומד לא מעט, ועדיין עובד בתור קבלן. ואני זכיתי לראות שבלוק שנשבר לא ממחזרים אותו, חדר שפירקנו עם טרקטור לא ממחזרים אותו, אי אפשר אמורים לבנות חדר חדש. אבל בתור אחד שחוזר בתשובה, כל יום חוזר בתשובה, אני רואה שסוכה שמפרקים אותה כל שנה מחדש בונים אותה. בית לא. בית אם הוא נחרב לא בונים אותו מחדש. סוכה אם שוברים אותה ומפרקים אותה, שנה הבאה עם אותם חלקים בונים אותה. ועל זה אמר דוד המלך, עם ישראל כסוכת דוד הנופלת. עם ישראל זה כמו סוכה, לא כמו בית. עם ישראל זה נשבר, נופל וקם. עם ישראל זה נשבר, כואב וקם. אבל מה הקטע של עם ישראל שהוא קם? כי אם תמשיך לשבת על הרצפה ולפקוט על מה שנשבר, לעולם לא תקום ולא תמשיך ללכת.